לקח לי 17 שנה להתחיל ליצור תוכן בצורה הזאת, ואני אספר לכם למה. כמה הייתי? הייתי בת 9? מאז ומעולם זה מרגיש לי, מאז שאני מכירה את עצמי, אני נמצאת ברשתות החברתיות, זה עניין אותי, אהבתי את זה. באמת, כשהייתי בת 9, אני והחברים שלי החלטנו שאנחנו רוצים לעשות סרטון ליוטיוב. עכשיו, באמת, אל תשאלו אותי, לפני 17 שנה, מה רציתי לעלות ליוטיוב, מה רציתי לעשות בסרטון הזה, כנראה הייתי מביכה את עצמי הרבה יותר ממה שאני מביכה את עצמי עכשיו כרגע. העלינו את הסרטון הזה, אין לי מושג מה עשינו שם, ואז סיפרתי לאמא שלי בגאווה, היא אומרת לי, מה עשית? העלית את עצמך לרשתות החברתיות, אנשים הולכים לראות את זה, את יודעת שמישהו יכול למצוא את זה, למצוא את המיקום שלך, לבוא ולהרוג אותך, לחטוף אותך. אני פשוט באותו רגע כתבתי לחברים שלי, אמרתי להם, אין מצב, אני מחקתי את הסרטון הזה, תסלחו לי, אבל אני לא רוצה שיחטפו אותנו, אני לא רוצה שיהרגו אותנו. כמובן, אמא שלי, כל מה שהיא אמרה, קודש קודשים, היא באמת הצילה אותי כנראה מכאילו להביך את עצמי לנצח נצחים. מי יודע, אולי הסרטון הזה היה נהיה ויראלי. זה היה הפעם הראשונה שבעצם רציתי ליצור תוכן, ומאז אני חושבת שזה לא עזב אותי. והנה אני פה. אז אחרי 17 שנה